אחרי תוצאות הבחירות שהוכיחו שוב כי רוב העם בישראל אוהב את הממשלה שלו, וזו בהחלט זכותו, בקרוב יתחיל הריאליטי התורן במערכת הפוליטית. הכוכב הבא לממשלה, או ההסכמים הקואליציוניים שיקבעו אילו תיקים תקבל כל מפלגה. ובאמת שלא אכפת לי כמעט מאף סיטואציה שתתגבש בממשלה הזו, גם ככה היא קצרת טווח ותודה לביבי, רק תיק אחד שילך לאדם אחד יכול לגרום לי לאבד את העשתונות לגמרי, שבצלאל סמוטריץ' יהיה שר החינוך. זו לא סיטואציה מומצאת, הוא בעצמו הכריז על כך בקמפיין הפוליטי לפני הבחירות, וטוען שהכל סגור. אתם רציניים? לתת לאיש הזה להיות אחראי לחינוך של הילדים שלנו? לתת לאדם שארגן את מצד הבהמות, שהכריז על עצמו כהומופוב גאה, שתמך באמירתו של הרב לוינשטיין על הלהט"ב, שבעיות מדבירים, ללמד את הילדים שלנו מה זו משפחה? יש סיכוי בעולם שמי מאיתנו הרי נסכים לנישואים אזרחיים, לנישואים חד מיניים. לתת לאיש שכחבר בוועדת הכספים, כינה את יושבי הוועדה חבורה של נשים צעקניות, ללמד את הבנות שלנו? ולתת לאיש הזה את התקציב הגדול בישראל של כ-60 מיליארד שקלים, אותו הוא יעביר בטיסה ישירה ליהודה ושומרון? ומה עם הילדים שלנו שגרים כאן בתוך הקו הירוק? הרי כבר עכשיו, בזמן כהונתו של נפתלי בנט, ראינו איך מערכת החינוך מחזקת אט-אט את ערכי המשפחה היהודית, כשהוא טוען שהדתה שמדתה. בקצב הזה, אנחנו עוד נתגעגע לבנט. אז נכון שרבנו המון לאחרונה על הבחירות האלה, על שמאל ועל ימין, ויש נציגים ראויים יותר ופחות, אבל זו סכנה לעתיד ילדינו. אם לא סמוטריץ', אז את מי אנחנו מקבלים? מירי רגב? אוי, אלוהים. האם אני אהיה פחות גבר אם אני אעשה שירות שהוא לא קרבי? אני חושב שבאיזשהו מקום כן. רציתי ללכת לקרבי כדי להוכיח לעצמי שאני יכול. להראות למשפחה ולחברים שאני יכול. והכי חשוב, רציתי להפוך לגבר גבר. זהו יום ההכנה לקראת גיבוש ליחידות קרביות. והנערים האלו יעשו הכל כדי להתקבל לאחת הסיירות בצבא. מבחינתם, זה חלק מבניית הגבריות שלהם. מבחינת הצבא, אלו הם רגעי השיא להחדרת המוטיבציה. השירות המשמעותי ביותר שתורם ליכולת של צה"ל זה השירות ביחידות הקרביות. נתחיל מזה שילדים בישראל סופגים כבר מינקותם כל מיני מסרים שקשורים בצבא. המסר הראשון והדומיננטי מכולם אומר שכשהם יגדלו, הם יתגייסו לצבא. מסר נוסף הוא שהצבא הוא השלב בחיים שאמור לבגר אותם, שאמור להפוך אותם מנערים לגברים. כן, אני רוצה כאילו קרבי, אני רוצה סייר. תמיד רצית להיות קרבי? כאילו תמיד ידעת שאתה הולך? כן, כאילו רציתי את זה מגיל קטן. בעיקר בשביל עצמי, אני רוצה כאילו להוכיח לעצמי שאני יכול, ואני רוצה גם לתרום. זה חוויה כאילו שאני כן רואה הרבה אנשים שאני מעריך שהיו בקרבי, ושמדברים על זה בתור משהו שמאוד ביגר אותם, ונתן להם יכולות לחיים, ושפר אותם לרציניים וחיים, ושמעת עצמית, מוטיבציה. הם מגיעים לצבא עם איזושהי ציפייה, עם איזושהי מוטיבציה, לשרת בצבא לא רק בגלל שהם תורמים למדינה ככה, אלא בגלל שהם מעצימים בעצם את האישיות ואת הזהות הגברית שלהם. כמה זמן אתם כבר יודעים שאתם רוצים להיות קרביים? 4 חודשים. תכננתי למודיעין ועברתי לקרבי בסוף. זה לאתגר את עצמי חד משמעית, לעשות משהו שלא ציפיתי מעצמי שאני יכול. מגיל מאוד קטן, הבנתי שאני רוצה להיות בקרבי, מגיל 10 בערך. אני חושב שתפקידים קרביים יכולים להפוך אותי לגבר גבר, מה שנקרא. אצלי זה גם התחיל בגיל מאוד קטן, משהו כמו גיל 10. אבא שלי רק קצין, כאילו בצבא, קרבי. הוא אומר שיהיה קשה לי, וזה, אני חושב שאני מפונק. מה אתה הולך ללמוד מהשירות או מה... על עצמי הרבה. ולהראות לכולם שאני לא מבין לפונק. אז לא פעם, ההוכחה לגבריות אינה רק עבור עצמך, אלא לסביבה הקרובה ובמיוחד למשפחה. גם כפיר, ששירת לפני עשור כקצין קרבי בחברון, מדבר על תפקיד המשפחה בעיצוב החלטתו לשרת ביחידה קרבית. יואו, אני כן צריך ללכת ליום סערות? יואו, אני לא אהיה כמו אבא שלי, כזה... מה, כאילו, שוב, מהסיבות האלה של למה, אבל... האם זה כי אני לא יכול, האם זה כי אני מפחד? מה, אני מפחד להיכשל? איך תחזור הביתה אחרי זה כשאח שלך ככה ואבא שלך ככה וזה ואתה לא? קשה. אני לא חושב שהייתה אופציה מראש שאני לא אלך לקרבי. האם
אני אהיה פחות גבר אם אני אעשה שירות שהוא לא קרבי. אני חושב שבאיזשהו מקום כן. החפיפה הזאת בין גבריות לצבאיות או בין חיילות טובה לגבריות אידיאלית מתקבלת כמובנת מאליה, כמשהו שאי אפשר לערער עליו. עכשיו, לצבא יש אינטרס לשמר את הלוחם הקרבי בתור האידיאל, כי הוא צריך למשוך אנשים לתפקידים האלה בסופו של דבר. הוא צריך לאייש גם את המקומות האלה. ולהגדיר אותם בתור לוחמי חוד ובתור... כאילו כל הזמן יש מאבק על הגדרות פנימיות, איך בכל זאת להגדיר אותם בתור שיא הפירמידה, בתור הטופ שבטופ? הכשרה הצבאית בנויה כסדרה של מבחנים שמעורב בהם סבל פיזי וסבל נפשי, ומי שעומד במבחנים האלה אמור לעצב לא רק את הגוף שלו כחזק, שרירי וגברי יותר, הוא אמור לעצב גם את המבנה הנפשי שלו, גם את האישיות שלו, תכונות כמו כוח סבל, שליטה עצמית, יוזמה, אחריות, כושר מנהיגות, כל התכונות האלה שפסות כגבריות מובהקות וכגבריות רצויות, לא רק בחיים הצבאיים, אלא גם בחיים האזרחיים. אם יש לך מקום, תיקח אותו. נראה לי מין אולי דחיפה כזאת של גברים, כאילו להיות הגבר החזק וכל זה שהרבה יותר נמדדים כמה אתה עובר גיבושים, כמה אתה חזק. אם תשאל אותי בתור אביחי הפרגמטי, מה הייתי רוצה שתהיה מימוש הגבריות שלי, זה לא הצבא. האם בתור אביחי רגשי, מה יכול להיות ישפיע עליי? כאילו שאני אחשוב שזה תהיה מין מימוש של הגבריות שלי, כן? כנראה שזה משפיע. הגנה למולדת, שמירה לביטחון המדינה, מסתבר שהצורך להתגייס לצבא מספק מענה לצעירים בעיקר כדי להוכיח את עצמם, לצבור חוויות, להתפתח אישית, וכמובן לעמוד בציפיות של המשפחה והחברה. מה הצבא עושה? הוא ממשיך לעבוד על היוקרה של הקרביים, ייצור של פטריוטיות ונאמנות מצד אחד, וייצור של התמונה של הרווח האישי לכל אחד. כמו שהוא אמר לך, אני רוצה להתמודד עם אתגרים אישיים, אני רוצה לבדוק את גבולות היכולת שלי, אני רוצה לראות אם אני גבר גבר. זה נופל בדיוק בגיל הנכון. לבדוק את הדברים האלה, התאמה מושלמת בין המטרות של הצבא והגיל שהוא חוטף את הנערים. אז קיים קשר ישיר בין המוטיבציה של צעירים לשרת ביחידות קרביות, לעיצוב הגבריות הישראלית, ולצבא. יש אינטרס לשמור על הקשר הזה ולתחזק אותו. בפרק הבא נעסוק בהשלכות שיש לשירות הצבאי הגברים בישראל, והשפעתן על הבנת הגבריות שלהם. פותח סוללה ואומר, ביטקתי את הבתולה, לסוללה קוראים בתולה בצבא, זה ככה. כאילו נער בן 18, אפילו אם הוא לא קיים יחסי מין, כאילו, זה, כל הדברים מתחילים כזה להתערבב לו. זה המון מסרים נורא ברורים. אחת ההשפעות שיש לשירות הקרבי על גברים היא תחושת הכוח שיש להם בידיים, המתבטאת בעיקר בנשיאת נשק. הרענו הכפיר ששירתו ביחידות קרביות, שוחחו איתי על אותן תחושות וחוויות. כל העניין הזה של נשק בידיים של בן אדם. נשק, אם יש בידיים נשק ביד, מתי שהוא עלול, ולפעמים הוא צריך לראות. יש אימה נורא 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 גדולה, ולהיות במקום שבו יש לך מנדט להרוג ולהיהרג. כאילו, פאק, יכולתי להרוג מישהו. ומי יודע, אולי דברים שאמרתי גם גרמו לאנשים למות. אמרתי את זה כאילו... אין מה לעשות, גם חייל שעומד במחסום עם, כאילו עם נשק ועוברים לו מול העיניים כל היום אנשים, באיזשהו מקום בתת מודע הוא יודע שהוא זה שהחליט לתת להם לחיות. הוא יכול לפתוח נצרה ולהוריד מישהו, הוא לא עושה את זה. אף אחד לא רוצה לעשות את זה וזה וזה, אבל
באיזשהו מקום זה נותן לך איזו תחושה שאתה מחליט מי לחיים, מי למוות. בתחושת הקול שלי, אני רואה הרבה חוסר כבוד לבני אדם, פשוט ככה אני אומר. כאילו, פשוט ביחסים אישיים, ואני חושב שזה קשור הרבה, כן, לתחושה שיש, היה לך המון כוח בידיים עד לא מזמן, המון המון. זה משאיר איזו שכבה שם. גברים עוסקים בתפקידי לחימה וכיבוש כדבר נורמטיבי בחיים שלהם, עוסקים בדברים שמסכנים את החיים שלהם ובוודאי מסכנים חיים של אחרים, עוסקים בתפקידים של דיכוי, כולל מעצרים, להיכנס למשפחות באמצע הלילה, עם מכות, הפעלת כוח אלים כלפי אוכלוסייה אזרחית, או שיטור, או איום באלימות כלפי אוכלוסייה אזרחית, מייצר, אני חושבת, איזשהו דפוס של אלימות כנורמטיבית. ואני חושבת שזה כן השלכה של השירות הצבאי ושל התפתחות של גבריות לוחמת כאידיאל. וכל החיילים, וגם כל החיילות, הם סוכני אלימות ברמה זאת או אחרת, ברמה מאוד, מאוד מיידית או ברמה מאוד מאוד עקיפה ומרוחקת, והם גם קורבנות של אלימות. מחקרים רבים מצביעים על כך שאפליה כלפי נשים והתייחסות להם באופן מיני ומבזה הם חלק מרכזי מהתרבות הארגונית של הצבא. וכשהצבא מהווה מרכיב כה משמעותי במדינה, וכשרוב הגברים עדיין לוקחים בו חלק, אי אפשר להימנע מחלחול תרבות לקויה זו לרבדים רבים בחברה. הצבא הישראלי זה תרבות שמלמדת איך להטריד מינית. היא לא רק מטרידה מינית, היא מלמדת מדור לדור איך להטריד ולהטריד מאוד. התרבות היא תרבות מטרידה מינית, וזה קשור לאלימות הגברית. יש, אני חושב, תחושה שקורית להרבה גברים צעירים. לא יודע לכולם. אני חושב שאני חשתי את זה בשלבים מסוימים בחיים שלי, של entitlement, של מגיע לי. אני חושב שסוף סוף entitlement הזה, שהוא מתווסף לאיזושהי אגרסיביות שכן מעודדים אותה בתפקידים מסוימים בצבא. הצבא הוא מערכת נורא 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 רצינית של יחסי כוחות. וכשיש יחסי כוחות, תמיד תהיה אווירה מאוד מסיבית בעיניי, של הטרדות מיניות ושל תקיפות מיניות. קצין, הבכיר, שבחלום האזור, שנכנס אל החמל ואומר למפקד החמל, לקצין האגם, ואומר לו, זה כוסי את החייליות שלך. זה לא מופנה אליהן, לכאורה. הן שמה, זה הדיבור. ואני מגדיר את זה, כן, כהטרדה מינית מבחינתי, כאילו זה לא, אני גם החוק מגדיר את זה, כן? היום בדיעבד אני יודע שחלק מהשפה שבה השתמשתי, שיושבים מדברים עם החבר'ה, הייתה שפה שהיום הייתי נמנע ממנה. גם היא לא הופנתה כלפי אף אחד וכלפי אף אחת כללית. לשפה יש המון כוח. כשהשפה הצבאית מלאה בטרמינולוגיה סקסיסטית ופוגענית כלפי נשים, נשמעים יחסי כוחות מגדריים מאוד ברורים. כך נוצרת תרבות שמעניקה לגיטימציה לאלימות מינית כלפי נשים. לא פעם מדובר בהתנהלות מלמעלה, של המפקדים. למי שהשתתפו בתדריכים צבאיים, זכורים בוודאי יעדים שיש לכבוש בכל תרגיל. לכולם שמות של נשים. אם היית עכשיו נוחת לתדריך שלי לחיילים, רגע לפני שאנחנו יוצאים לתרגיל או משימה, טוב, הכוח הראשון כובש את מיכל, הכוח השני כובש את הדס 1 וממשיך להדס 2, הכוח השלישי מאגף משמאל וכובש את מלכה 3. כל הדברים האלה מחוברים לגמרי, אני באמת, כאילו נער בן 18, אפילו אם הוא לא קיים יחסי מין, כאילו, אז כל הדברים מתחילים כזה להתערבב לו. זה המון מסרים נורא ברורים. זה גבריות שיש לה מחירים גבוהים לחברה באופן כללי וגם לגברים עצמם. כל עוד היא משרתת אינטרסים לאומיים, אז קשה להסתכל על המחירים הנורא גבוהים, אלא מסתכלים רק על הכוח. גם הכוח שבשירות הקרבי וגם מה שזה נותן למדינה ולא מסתכלים על ה... או לא מסתכלים מספיק ולא מתמודדים עם הצד האפל של זה. ויש לזה גם צד אפל. לא רק, אבל גם צד אפל. כל מורה, ילד, שרף, לא תפל.
הדרישה לשוויון בין נשים לגברים הביאה לכך שבאופן יחסי, נשים יותר מבעבר מצליחות להשתלב במסלולי פיקוד בצבא. לחלקן, הצבא אף מהווה קרש קפיצה לתפקידים בכירים בחברה לאחר השירות. ולמרות זאת, ספר חדש בשם נלחמות בצהל, שפרסם לאחרונה אלוף משנה סגיר אז, מעביר מסר מאוד ברור לנשים, ובעיקר לאלו הרוצות לקחת חלק בתפקידי לחימה כדי להגיע לעמדות הנהגה. לוחם זה פעילות גופנית מאוד קשה, זה לא פרס על כלום, ושם לא נאבקים, לא על שוויון ולא על כלום, רק עושים דבר אחד, דואגים שעם ישראל יישב בביטחון בארצו ובמולדתו. שוויון מוגדר מהרבה מאוד דברים, בחברה ובוודאי בצבא לא יכול להיות שוויון מוחלט. כמובן שעבור לא מעט נשים, רז מנופף בסדין אדום. אם הצבא הוא ארגון שנותן הרבה כוח חברתי, ובישראל הוא נותן הרבה כוח, כוח תעסוקתי, כוח פוליטי, כוח חברתי, אם נמנע אותו מנשים, יהיה עוד יותר קל להגיד לנשים, אין לך מה לעשות בכנסת, כי לא היית בצבא, את לא יודעת על מה אנחנו מדברים. אין לך מה לעשות בצמרת של תאגידים כלכליים, כי לא היית בצבא, לא קיבלת את כל ההכשרה שגברים קיבלו. מבחינתי, שוויון מגדרי בצבא הוא קודם כל הוא הכרח. כל עוד יש נשים בצבא, חייב להיות שוויון מגדרי. אך האם שילוב נשים בתפקידי לחימה ופיקוד בצבא אכן מקדם תפיסה פמיניסטית שנועדה להציע חלופה להגמוניה הגברית? האם נשים מצליחות להכניס ליחידות הלוחמות מהרעיונות הפמיניסטיים שמדברים על חברה צודקת, שוויונית, בלתי אלימה? זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. בתור חיילת תמיד חובת ההוכחה היא עליי. זה עדיין עולם גברי, אני אישה, אני די זרה בעולם הזה. ואני צריכה להוכיח, זאת אומרת, אני לא צריכה להיות גבר, אני צריכה להיות גבר. וזה נכון שלעיתים הפעולות שאני צריכה לעשות הן הרבה יותר קיצוניות בשביל להוכיח שאני מתאימה, שאפשר לסמוך עליי, שאני יכולה לצאת עם כל הגברים למשימה, ואני עדיין נחשב אחת מהחבר'ה. ואולי צריך לשאול, האם כדי להגיע לעמדות הנהגה בחברה, נשים צריכות בכלל להוכיח את עצמן דווקא בשדה הצבאי? או שגם אישה ללא רקע צבאי יכולה להוביל מסע ומתן מדיני ובכלל לתרום לקידום תחושת הביטחון בחברה. השאלה של מהו ביטחון עבור נשים בוודאי לא יענה על ידי נשים רק במובן הצער של ביטחון צבאי. השקפות עולם שנשים יביאו לתפקידי הנהגה שונים של מהו ביטחון ואיך מכוננים ביטחון עבור נשים, יהיו הרבה יותר רחבים. אם אנחנו מדברות על הצדקות לפתיחת מלחמה, היום התפיסה המיליטריסטית תמקד את השאלות איפה עומד המסע ומתן המדיני, האם הכוח מספיק ערוך ומוכן, שאלות שהן טובות בפני עצמן. אנחנו היינו מצפות שישאלו עוד שאלות נוספות. איפה החברה האזרחית, כמה היא ערוכה למלחמה, כמה, איזה קורבנות יהיו מתוך המלחמה הזאת, ולא רק קורבנות בנפש, איזה מחירים כלכליים יישאו הנשים והגברים כאחד, איזה מחירים נפשיים יישאו נשים בתוך תהליך כזה של מלחמה. התפיסה המיליטריסטית שכה מושרשת בחברה הישראלית לא פסחה על חלק ניכר מארגוני השלום. ארגונים ותנועות כמו לוחמים לשלום, שוברים שתיקה, יש גבול, מכתב הטייסים, כולם שואבים את מקור סמכותם מהרקע הצבאי של חבריהם לתנועה. גוף שבא לא מהמקום הזה ומציג ידע אלטרנטיבי שאין לו תווית של איש ביטחון או גנרל או לוחם לשעבר וכו', הוא מראש גוף יותר חשוד, פחות נחשב, יותר קל לסווג אותו בתור שוליים. אין מקום שבו אפשר להגיד, פה אני אחיה לי באיזושהי גטו פמיניסטי, פציפיסטי, נקי, מצבאיות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. כולנו משלמים מיסים למדינה, ורובם הולכים למערכת הביטחון. כאילו, אין אפשרות כזאת. אז עדיף להיות חלק מזה ולפעול מבפנים. דרך ארגון, זה לא עדיף, זה מה שיש. אין דרך להתנתק מזה. ומי שאומרת שהיא מתנתקת מזה, משלה את עצמה לדעתי.
יש נשים שרואות את עצמן פמיניסטיות, יש גם ארגונים כאלה, שלא עוסקות במיליטריזם ולא מתנגדות למיליטריזם. בישראל יש לא מעט כאלה. לצערי, אני חושבת שזה עיוות של מה שפמיניזם בעצם מציע כפרוגרמה חברתית-פוליטית. גם האום הכיר כבר לפני 14 שנה בכך שנשים הן הנפגעות העיקריות מסכסוכים צבאיים. הוא קיבל את ההחלטה 1325, המכירה בעובדה שנשים הן מפתח ליצירת תהליכי שלום בני קיימה ולסיום סכסוכים אלימים. מכאן, חובת המדינות החברות באום לשלב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות, ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. וכמובן, יש מי שחושב שמדובר בסוג של פנטזיה נשית. אם מדינת ישראל הייתה מקבלת את כל הנחיות האום, למה רצנו ל-1325? כי זה מגדר? אני לא מוביל מגדרי. אני אומר את זה לכל אנשים בארץ. לשוויון יש גבולות. על הדרך לצמצם את המיליטריזם בחברה הישראלית אין חולק. הדרך לפעול היא בארגוני חברה אזרחית שיכולים אולי להוביל לכיוונים של מדיניות של שלום. הילדים שלי לא יכולים שלא להביט בקנאה בחגים הנוצרים הניבטים אליהם דרך מסך הטלוויזיה. למה לנו אין ארנבון פסחה, מתנות מתחת לעץ השוח ואור? סתם אור מרצד, עליז ושמח, שאין לו כל קשר לפרעות, מלחמות וחורבן. יש בחגים היהודים הרבה אור והרבה שמחה והרבה יופי. השאלה, מה בוחרים להדגיש? חגי ישראל פשוט מוצגים בצורה של שחור לבן. יש את הטובים ויש את הרעים. הטובים זה כמובן אנחנו, זה נשאר קבוע. באופן אירוני למדי, הציונות ניחסה את כל חגי ישראל ובעצם הפכה את לוח השנה העברי מלוח שנה דתי, אפשר להגיד, ללוח שנה ציונית. מה נשתנה הלילה הזה? סיפור יציאת מצרים הוא לא סיפור של התכוונות, הוא סיפור של עמידה על הרעיון שאתה בן חורין, שאתה מצווה להיות בן חורין ושזה לא מובן מאליו. יש שם ברית מופלאה בין יוכבד מרים ובת פרעו, ברית שחוצה את כל הקווים האפשריים ומשתפות פעולה בשביל מה? בשביל להציל תינוק. והתינוק הזה, שהוא תינוק עבדים, נותנים לו חינוך של בן מלך והוא הופך להיות מנהיג. הנה המשנה החינוכית שלנו. כשהציונות התחילה והיה איזשהו צורך במיתוסים לאומיים, אז בעצם שינו את הדגש של החג לנס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, זאת אומרת, הכל זה לא אלוהי, זה הכל בידיים שלנו. גם לא יהודי אחד בהיסטוריה הקדומה ובימי הביניים וכמעט עד ימינו דיבר על חג חנוכה כחג צבאי, עם ניצחון צבאי. אפשר לספר אותו כסיפור של מאבק לחירות, של מאבק נגד שיעבוד. ובמובן הזה להדליק את האור של חנוכה ולקדם חירות בעולם, זאת בוודאי מצווה מאוד גדולה. אליעזר שטרום, אולי האחרון שראיין את הארכיאולוג האגדי שמריהו גוטמן רגע לפני פטירתו. לזכותו של גוטמן נזקפות תגליות מצדה וגמלה, והוא אחד מהבורים המובהקים של האתוס הציוני. הוא אומר, באנו והיינו בלי דמויות, היינו בלי אגדות. חיפשנו, היינו רעבים לאגדות על מיליטריזם. והוא סיפר לי איך הם מחליטים שהם מייסדים את התרבות של לעלות למעלה ולהתחיל לספר את אגדות המתאבדים על ההר. שזה גם מיתוס מיליטריסטי, היום ונורא.
כלומר, במשך עשרות רבות של שנים, הנוער בארץ ישראל גדל על המיתוס ההתאבדותי הנורא הזה. איש היה בישראל בר כוכבה שמו, איש צעיר גבה קומה, אין זוהר לו. בר כוכבה היה מישהו גדול אצילי, בעצם היה גיבור. בשנת 132 לספירה פורץ מרד בר כוכבה, ומוקמת מדינה קטנטנה באזור יהודה בירושלים, והיהודים מריחים טעם של מדינה, והעסק הזה נגמר בחורבן נוראי, הגדול באסונות שפקדו את העם היהודי עד לשואה. באה הציונות, היא הייתה זקוקה לסמלים, ולקחה מהגורן ומהעקב את מה שהיא מצאה, והיא מצאה איש שבאופן פיזי מתואר כבריון דגול בתלמוד, והפכו אותו לגיבור. חג פורים, חג פורים, חג גדול היהודים, מסכות, רעשנים, שיר וריקודים. החג הקשה הוא פורים, ועם המצווה של זכור את אשר עשה לך עמלק, וזאת מורשת קשה. מה הסיפור של פורים? סיפור של איזה ניצחון של יהודים על הרשע העולמי, נכון? על שנאת ישראל העתיקה. המגילה שבעיניי היא יצירת מופת ככה עטופה בהרבה עטיפות צבעוניות ובהרבה אלכוהול והרבה סקס והרבה כל, ותככים, כל מיני דברים כאלה, נגמרת בצורה קשה. אתה רוצה להוסיף עוד משהו היום ונורא? כבר גמרנו, כבר ניצחו היהודים, גמרנו, הם הרגו את אויביהם. מה הם באים למלך אחשוורוש? מה הם אומרים לו? אדוני, לא הרגנו מספיק אנשים, תן לנו בבקשה עוד יום אחד קצת, יאללה, אנחנו צריכים להרוג עוד איזה 100,000 אנשים. רק צריך לזכור את פורים 1994, תשעינון דלת, בחברון. אפשרות לפרש אחרת את פורים תמיד תמיד תסכן את קיומנו ואת בריאות נחשנו. אנחנו חיים פה בחרדת קיום כל הזמן, שמוזנת באמצעות בין היתר, באמצעות הסימבולים האלה, באמצעות החגים. והרצון הזה להתחיל עכשיו לימודי שואה בגנים נשמע קצת מטורף. ולימודי שואה לא ממקום של ללמד, זה לקח אוניברסלי. להכניס בהם את חרדת הקיום כדי שילכו לצבא. היהודים לוקחים את הרכיב הקורבני ואומרים, זהו, זו התמצית של ההיסטוריה של העם היהודי. צר לי לומר שלא כל ההיסטוריה הזאת, היסטוריה של צרות, של רדיפות ושל מהומות. אהלן וסהלן, אהלן ביקום. חג המימונה זה החג היחידי שנראה לי שהציונות האשכנזית לא יודעת איך להכיל אותו. כי זה חג שאין בו שום התקרבנות, אין שום רשע, אין שום אויבים שקמים עלינו לחלוטנו, נהפוך הוא. זה חג של שכנות, של ידידות, של דלת פתוחה, יחסי יהודים ערבים, חג שמוטען במשמעויות מטריאכליות, נשיות, זאת אומרת הנשיות, האישה במרכז השולחן. חג הוא לא היסטוריה, חג הוא לא שיעור בהיסטוריה. כל עניינו של חג שיש לו רקע היסטורי הוא להביא את העבר אל ההווה ולגייס את העבר למען ההווה יותר טוב למען העתיד. השאלה היא כמובן מהם התכנים שהחג ניסה לצקת בנו, והאם בתום תרועת הפסטיבלים יצאנו בני אדם טובים יותר.